היי, אני עופר אריאל. ואני מיקי צ'רניאק, ואנחנו משיקים קורס דיגיטלי על פיגמה ובעברית. שנינו בחרנו בפיגמה ככלי העיקרי לייצוב ממשקים בסטארט-אפים שלנו. אחרי תקופה ארוכה שאנחנו עובדים עם פיגמה, ואחרי שהבנו את היתרון המשמעותי שיש לה על פני כלים אחרים, החלטנו להעביר את הידע שצברנו כדי שעוד אנשים יוכלו לעשות את המעבר. אנחנו גאים להשיק את הקורס וידאו הדיגיטלי הראשון בעברית על פיגמה. בקורס תמצאו את כל המידע שאתם צריכים בשביל להתחיל לעבוד עם פיגמה. טיפים, טריקים שצברנו במהלך השנים, שיטות עבודה, טכניקות מתקדמות, שיעורי בונוס ועוד המון הפתעות. עשינו הכל כדי להעביר את המידע בצורה הנוחה והפשוטה ביותר. הקורס מתאים לכל מי שרוצה להיכנס לתחום העיצוב הדיגיטלי, לכל מי שמעוניין לעשות את המעבר לפיגמה, מפוטושופ, מסקץ' או מכל תוכנה אחרת, ורוצה להתקדם לעבוד עם הכלי החדשני והרלוונטי ביותר בשוק. אז כל מה שאתם צריכים בשביל לקבל פרטים נוספים ולהירשם לקורס, זה להיכנס ללינק למטה. יאללה, שיהיה בהצלחה.